שימו לב לנתונים הבאים. בשנת 1930 ה-S&P נפל בלמעלה מ-29%. השנה שלאחר מכן, 1931, הייתה עוד שנה דובית שבה ה-S&P נפל בלמעלה מ-47%. בשנה שלאחר מכן, 1932, ה-S&P נפל ב-15%. תקופה שחורה בהיסטוריה של המשבר הכלכלי הגדול של 1929. באמת תקופה חריגה. השוק הדובי שראינו לאחר מכן, ה-S&P רשם ירידה של 38%. זה קרה ב-1937, אבל בשנה שלאחר מכן, ה-S&P זינק ב-25%. לאחר מכן, השוק הדובי שראינו היה ב-1974, הרבה מאוד שנים עברו, וה-S&P נפל ב-29% בשנה אחת, אבל שנה לאחר מכן, ב-1975, ה-S&P זינק בלמעלה מ-31%. ב-2002 ראינו עוד פעם שוק דובי עם התפוצצות בועת ה-.com, והשוק נפל ביותר מ-23% בשנה אחת, אבל בשנה שלאחר מכן, ב-2003, הוא טיפס ביותר מ-26%. ב-2008 היה את אחד המשברים הגדולים והמפורסמים ביותר בהיסטוריה, משבר המשכנתאות או משבר הסאב-פריים, וה-S&P נפל בשנה אחת בלמעלה מ-38%, אבל ב-2009, למרות שעדיין היינו במיתון, השוק רשם עלייה של למעלה מ-23%. השנה האחרונה הייתה שנה מאוד מאוד קשה, שנה שבה התחילה מלחמה בין רוסיה לאוקראינה, האינפלציה הגיעה לשיא, הפד העלה את הריבית, והעסקים הביאו תחזיות של צמיחה הרבה יותר נמוכה, לפחות לכמה רבעונים הקרובים. ראינו מניות מאוד פופולריות וחברות גדולות שנחתכות בין 40 לאפילו 80% בתוך פרק זמן של שנה אחת. אבל טכנית יש לנו פה בעיה קטנה לגבי הסטטיסטיקה הזאת, כי ה-S&P ירד רק ב-19.44%, אז טכנית זה לא שוק דובי, כי אנחנו צריכים ירידה של 20% ויותר, כי לפי איך שראיתם, סטטיסטית אמורה להיות לנו שנה ירוקה ב-S&P, כי מתוך 6 פעמים של שוק דובי בהיסטוריה, 4 פעמים לאחר מכן ראינו עלייה חדה של למעלה מ-20% בשנה שלאחר מכן. טוב, בכל מקרה אנחנו לא נתרכז רק בזה היום, אנחנו הולכים לדבר על איך מתחילים להשקיע בשנת 2023. אני אנסה לענות לכם על כמה שיותר שאלות. אבל לפני זה, נעים מאוד, אם אתם עדיין לא מכירים, אני אדם ויינשטיין. זה ערוץ היוטיוב שלי, פה אנחנו מדברים על שוק ההון, על השקעות ערך, ואני גם אשתף בדברים אישיים שאני עושה. כל מה שתשמעו זה לא המלצה או דחיפה לפעולה מסוימת, אני לא יועץ השקעות עם רישיון, לכן תיקחו את התכנים האלה כבידוריים חינוכיים בלבד, שנועדו בשביל להעשיר. אז בואו נתחיל לדבר. כשאתם תרצו או שתיכנסו להשקעות, יש בעצם שתי גישות פופולריות שבהן אפשר ללכת. לפעמים יש משקיעים שגם משלבים בין שני הגישות האלה. הגישה הראשונה היא הטווח הקצר, והגישה השנייה היא כמובן הטווח הארוך. לגבי הטווח הקצר, זו גישה שאני ממש לא מעריץ, ממש לא מקדם, לא מדבר עליה אף פעם, לא מאמין בה, והיא בעצם נכונות להחזיק מניה לפרקי זמן מאוד מאוד קצרים, במצבים מסוימים אפילו כמה דקות, עד לכמה שבועות בודדים, ובדרך כלל בניתוח של המשקיעים הקצרי טווח, או יותר נכון הסוחרים או המאמרים, איך שאני קורא לזה למען האמת, אז אין כל כך התייחסות לגבי העסק, בדרך כלל זה בכלל לא מעניין, כי פשוט הם מסתכלים על גרף, על ציורים, על טרנדים, על איזושהי מגמה, על תבנית, ולפי זה הם בעצם מחליטים להמר לאיזה כיוון המניה תלך בפרק זמן הקצר, ששוב, זה יכול לנוע בין דקות לבין כמה שבועות או כמה חודשים, זה תלוי. אני לא ממש בקיא באסטרטגיות האלה, ואני גם לא אהיה בקיא לעולם, כי אני לא ממש מאמין בכסף קל, בכסף מהיר ובכל הדברים האלה שאיכשהו, למרות שתוחלת הרווח של התחום הזה היא כמעט אפסית, עדיין הפרסומות לא מפסיקות לצוץ, כנראה שזה הרבה יותר קל לשווק את התחום הזה לעומת התחום שאנחנו נדבר עליו בהמשך, שהוא הגישה יותר ארוכת טווח. כי כשמעלים לך כל מיני סטורי או כל מיני פרסומות של ילד בן 25 שנוסע במרצדס ומוקף בבחורות וזורק דולרים על הרצפה, או שהוא גר באיזה תאילנד או לא יודע, בקוסטה ריקה, וכל מיני פרסומות סכמיות כאלה, והוא מספר לך שהוא התחיל מאפס עם איזשהו סיפור קורע לב, ומה שהוא עושה כדי להצליח זה בעצם לסחור במניות שעה בשבוע, עם כל מיני קלישאות שחוזרות על עצמן פחות או יותר תמיד, זה פחות או יותר כל הזמן אותו סיפור, אבל התוצאות הן גם כן אותו דבר. מי שנכנס לזה בעיקר נכנס בשביל הרצון להגיע לאותו לייפסטייל. אני מדבר על רוב המצבים, כן, על 90% מהמצבים שאני מכיר, ועל אנשים שמגיעים אליי לאחר מכן. ואז בסופו של דבר מגיעה אכזבה, כי מאוד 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 קשה להרוויח בצורה עקבית, בזכות השיטות האלה של מסחר קצר טווח שמבוסס על גרפים.
כנ"ל גם לגבי קריפטו, שכל הזמן שואלים את זה בתגובות ובפרטי, אני לא משקיע בקריפטו ואני לעולם לא אשקיע בקריפטו. גם הציעו לי הרבה מאוד פעמים לקדם כל מיני פרויקטים של קריפטו, אפילו של חברות גדולות בארץ, כאן בערוץ. אני סירבתי כל הזמן בלי אפילו אפשרות לשמוע מה מציעים, אם זה כסף, אם זה קידום, אם זה איזשהו לינק. אמרתי לא לכל הדברים. קודם כל התגלו מלא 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 הונאות של אפילו מיליארדים, של כל מיני פירמידות שהתפוצצו ב-2022 בכל מה שקשור לקריפטו. לא אשקר לכם שאני קצת... טוב, עזבו, לא נרחיב על זה בכל מקרה. קריפטו, לפי דעתי, אפילו אם מסתכלים על המטבעות המרכזיים, ביטקוין, איתריום וכאלה, הם בסופו של דבר לא מייצרים שום דבר, וכשמישהו מנסה להשקיע, זה לא באמת להשקיע, אלא להמר על הקריפטו, הוא פשוט מאמר שיבוא מישהו אחר בצד השני ויהיה מוכן לשלם לו יותר על אותו מטבע. ככה אני תופס את הדברים, בסופו של דבר קריפטו לא מייצר רווח, וגם אני לא מבין מה ההיגיון בלהשקיע במטבע, אם מטבע אני כביכול אמור לסחור בו בדברים, אז מה האינטרס בלהחליף מטבע שאמור להיות שווה עוד שנה פי 20 יותר, בקרטון חלב או אפילו ברכב. אני לא רואה בזה את ההיגיון, ובסופו של דבר אני כן רואה את ההיגיון בלהשקיע בעסק שמייצר רווח, להשקיע בדירה שמייצרת שכירות, להשקיע בחווה שמייצרת מזון. אני רואה בזה איזשהו היגיון, ולא להשקיע במטבע שאפילו כמעט 10 שנים מאז שהוא קיים, עדיין לא מקבלים אותו בשום מקום כאמצעי תשלום לגיטימי, לא בסופר, לא כמעט בשום מקום. אני כבר לא מדבר על המטבעות הסכמיים לגמרי, שזה פחות או יותר 90% מכל התחום הזה, ובגלל זה אני לעולם לא אתקרב לזה, זה לא נקרא השקעה מבחינתי, ולא תשמעו על זה כאן כנראה יותר לעולם בערוץ. הגישה ארוכת טווח לעומת זאת זו גישה שלפי דעתי יותר קל להתחבר אליה, יותר הגיונית, הרבה יותר קשה לשווק אותה, כי להגיד למישהו בוא תראה, שוק ההון זה לא מקום נוצץ כמו שזה נראה, זה בסך הכל דרך להגדיל את ההון שלך בעקביות לאורך פרק זמן מאוד מאוד ארוך, כאילו אם אתה נכנס לשנה, שנתיים, אין לך מה לחפש שם, זה מכשיר שיכול באמת לעזור לך עם טווח ההסתכלות שלך הוא ל10 שנים צפונה, בעצם כמה שיותר זמן יותר טוב, כי אין מה לעשות, בסופו של דבר אנחנו משקיעים בעסקים, העסקים האלה נהיים גדולים יותר, והמגמה של המניה עוקבת אחרי הביצועים של העסקים, כלומר אם הם מרוויחים יותר, המניה עוקבת בדומה אחר הטרנד הזה, זה טיפה יותר מורכב מן הסתם, אבל יש בזה יותר היגיון. בהשקעות ארוכות טווח יש בעצם שני גישות מקובלות שביניהם לפי דעתי אין שום בעיה לשלב, וזה משהו שבין היתר אני מקדם. אני באופן אישי לא משלב בין שתי הגישות, אבל אני אסביר את זה טיפה יותר עכשיו. אז הגישה הראשונה היא גישה פסיבית, והיא בעצם השקעה במדדים. יש הרבה מאוד מדדים בעולם, המדד המוכר ביותר שגם שומעים עליו בעצם בכל מקום זה S&P 500. הוא מפוזר מאוד, הוא עוקב אחרי 500 חברות נהדרות בארצות הברית, מ-11 סקטורים שונים ומעשרות, אם לא מאות, תעשיות שונות, בין אם זה הרכב, האנרגיה, הפיננסים, הטכנולוגיה, אם זה תעשיות, אז זה גיימינג, ביגוד, מה לא. בקיצור, מאוד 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 מפוזר, ושוב, כשאתם משקיעים ב-500 החברות הטובות ביותר, אז אין לכם את ההתעסקות יותר מדי מעמיקה, אלא אתם פשוט הולכים עם הטרנד. דיברנו על ה-S&P קצת בתחילת הסרטון, כמו שאתם זוכרים, ובשנה האחרונה, בגלל כל האירועים הדי מבאסים שתקפו אותנו, כמו אינפלציה, עליית הריבית, המלחמה, החוסר ודאות, הוא נמצא במגמת ירידה, אבל אם מסתכלים על המניה של ה-S&P, אם תרצו לקרוא לזה ככה, במשך פרק זמן מאוד מאוד ארוך, 20 שנה ויותר, אין נקודת זמן שבה הוא לא עלה, אם מסתכלים על פרקי זמן ארוכים כאלה, ובממוצע הוא מניב בין 7-9% בשנה, בלי להתחשב בכך שהוא גם מחלק דיבידנדים, ואפשר להשקיע את אותם דיבידנדים האלה בחזרה. מי שמשקיע ב-S&P 500 בעצם לרוב מבצע אסטרטגיה שנקראת Dollar Cost Average, ובעצם הוא סוג של עובד על אוטומט, יש גם אולי פלטפורמות שמאפשרות את הקנייה בצורה אוטומטית, אולי דרך חברות השקעות או משהו כרגע, זה לא ממש רלוונטי, ואין שם את העניין של הניתוח היותר מדי מעמיק, אלא פשוט קונים בעקביות כל חודש או כל חודשיים או כל רבעון או כל שנה, זה לא משנה מה, ומחזיקים עד שמתים. זה בגדול הרעיון. הגישה הנוספת היא קודם כל לגבי מדדים, לפני שאנחנו נעבור לגישה הנוספת. אז חוץ מה-S&P יש עוד הרבה מאוד מדדים אחרים, יש את הנאסדק, יש את הדאו, יש את הראסל, אלה הבולטים בארצות הברית, אבל בגדול מי שמשקיע במדדים יכול לעקוב אחרי השווקים האירופאים, אחרי השווקים המתפתחים כמו דרום אמריקה או אסיה או יפן או אוסטרליה. ובהשקעות פסיביות יש גם דרכים יותר מתוחכמות, יש כל מיני תעודות סל עם הרבה יותר פלפל,
תעודות סל ששוב אפשר להבין רק את הרעיון הכללי, כמו למשל להשקיע ברכבים חשמליים, או להשקיע בפיננסים, או להשקיע ברובוטיקה או בבינה מלאכותית, יש המון המון תחומים, אבל גם שם הניהול עובר לאיזושהי חברה שמתמחה בתחום, וזהו בגדול. הגישה השנייה בטווח הארוך היא מה שאני יותר דוגל בו, ואם אתם עוקבים אחרי הערוץ אתם כבר יודעים מה אני הולך להגיד, ונקראת השקעות ערך, ניתוח חברות, ובעצם יוצאת מנקודת הנחה שהשוק, אז הוא בעצם איזושהי מכונה כזאת שמתמחרת עסקים בכל יום, כל עוד השוק פתוח, אז הוא נותן מחיר לכל עסק שהוא כביכול עסק ציבורי. אבל המחיר הזה הוא נקבע מהרבה מאוד פקטורים ובעיקר מאיך שאנשים מסתכלים על הדברים. יש משפט מאוד מפורסם של אחד מהאבות של משקיע הערך, הוא גם היה מנטור של וורן באפט לפני איזה 7,000 שנה פחות או יותר, ואומר שהשוק יכול להיות בן אדם שסובל ממניה דיפרסיה. כלומר, הוא יכול להיות בזמנים מסוימים מאוד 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 שמח, כלומר, התקופות האלה מייצגות איזושהי בועה, תקופות של אופטימיות, כשאתם שומעים שכל אחד נכנס לשוק ההון ונפתחים יותר חשבונות מסחר, ונהג המונית, מה שנקרא, ממליץ לכם באיזה מניה להשקיע, או שכולם מדברים על אותה מניה ויש איזשהו גל נורא נורא חיובי, כל מטטי יורה, אז זו תקופה של אופוריה. תקופות שבדרך כלל כדאי להכיר ולא להשקיע בהן, כי אחרת הנזק יכול להיות מאוד מאוד כואב, ולצערי גם ארוך טווח. והמצב השני הוא בעצם התקופה שבה אולי אנחנו נמצאים עכשיו, תקופה של דיפרסיה, תקופה של פסימיות, תקופה של אי-וודאות, תקופה שבה אנחנו שומעים על אנשים שמבטרים, שפורשים מהתחום הזה, שמוכרים הכל. התקופות האלה בדרך כלל מלוות במיתון, כן? ב-2023 אנחנו צפויים להיכנס למיתון, אמנם עוד לא הוכרז באופן רשמי, אבל ברגע שה-GDP או התמ"ג, התוצר, בעצם צומח בקצב שלילי, אז אנחנו עלולים להיכנס למיתון, שבא איתו עם הרבה מאוד דברים לא טובים, כמו אבטלה גבוהה, אבל יש את האנשים שיסבלו, אלה שלא היו מוכנים לזה, אלה שאין להם את הכרית ביטחון ואין מה לעשות, ככה העולם עובד. מצד שני, אלה שהתכוננו, אלה שיש להם את המזומנים וכמובן את הידע, יוכלו ליהנות, כי אתם יכולים לראות מה קרה בשנה האחרונה בשוק. יש עסקים שנחתכו ב-50, 60, 70 אחוז, בחלק מהמצבים זה מוצדק, ובחלק מהמצבים המשקיע ערך איתן שהייתה פה איזושהי אובר דרמה, אובר פאניקה, ובסופו של דבר, ברגע שיש הרבה אנשים שירצו למכור, המחיר ייפול. אבל יכול להיות שהוא נפל קצת יותר מדי, או במצבים מסוימים הרבה יותר מדי. משקיע ערך יחלק את העבודה שלו ל3. בחלק הראשון הוא יחקור את איכויות העסק, הוא ינסה לחקור מה המוצרים, מה השירותים, מה הם אפיקי הצמיחה, מי ההנהלה, מי עומד בראש, האם יש לה מנכ"ל חזון, כמה העסק יציב, כמה הוא יציב בתקופות של מיתון, כמה המותג שלו חזק, האם היתרון התחרותי שלו עמוק מספיק. זה החלק שלדעתי גוזל הכי הרבה זמן. בחלק השני, משקיע ערך ייכנס למספרים, ואחרי כל הסיפורים שהוא שמע, הוא ינסה להבין את הסיפור הפיננסי, האם המחירות נמצאות בצמיחה, האם החברה רווחית, האם יש לה פוטנציאל להפוך להיות רווחית בקרוב, במידה והיא לא, איך נראה המאזן שלה, האם החברה יודעת לייצר תזרים מזומנים חופשי, האם החברה מחלקת כסף בדיבידנדים, אם כן, האם הדיבידנדים האלה הם מה שנקרא בריאים, או שהם יותר מדי, ואז יכול להיות שהם יחתכו בעתיד. אז זה החלק הפיננסי, והחלק האחרון הוא בעצם איזושהי ווליואציה, איזשהו שערוך של כמה העסק אמור להיות שווה לפחות בערך. מאוד מאוד קשה לבוא בביטחון ולנקוב במספר מדויק, כי זה רק מישהו שהוא יודע את העתיד בוודאות יכול להגיד, כי הערכות הן תמיד מבוססות לפי הצמיחה העתידית של החברה ולפי עוד כמה פקטורים שמאוד מאוד קשה לחזות אותם. אבל ברגע שאנחנו נדע בערך כמה שיותר מדויק, יותר טוב, אבל לפחות כיוון מסוים, כמה העסק יכול להיות שווה, אנחנו גם יכולים להימנע מלקנות בבועות, מה שיכול לגרום נזק מאוד מאוד כבד, וגם יש לנו באמת ידע לגבי מה אנחנו קונים ואיזושהי ציפייה ריאלית למה אנחנו יכולים לקבל. וזאת גם אינדיקציה מצוינת לדעת מתי להיכנס לתוך העסקה, ואם הדברים הולכים יותר מדי טוב, יותר מדי מהר, זאת גם יכולה להיות אינדיקציה מתי לצאת מהעסקה ברווח, או לפעמים אפילו בהפסד, אבל שהוא לא כואב מדי. אם התחום הזה של השקעות ערך מעניין אתכם, אז אני מעביר קורס קבוצתי שהולך לצאת ב-19 וב-20 לפברואר 2023. יש לנו חודש וחצי עד שבעצם אנחנו יוצאים לדרך. הקורס הזה יועבר בשתי כיתות. כיתה אחת תהיה ביום ראשון בערב, כיתה אחת ביום שני בבוקר. ככה שהולך להיות ממש מעניין, יש לי ניסיון מאוד עשיר בלהעביר את ההדרכות של ההשקעות ערך, אתם גם יכולים לראות אותם פה ביוטיוב, יש לנו למעלה מ-270 סרטונים, רק בשנה האחרונה עלו למעלה מ-114 סרטונים שונים, עברו אצלי כבר לדעתי מאות,
אנשים שלמדו, אולי עם חלקם אתם יכולים לדבר ולשאול אותם על החוויה שלהם מההדרכות האלה. כל הפרטים לגבי הקורס שיצא בעוד חודש וחצי, טיפ-טיפה יותר, נמצאים למטה בלינקים שבתיאור. אז אני אשמח, אם זה מעניין אתכם, יש שם את כל המידע, כולל מחירים, כולל מה לומדים, ואת כל הדרכים להירשם וליצור קשר במידה ויש לכם עוד שאלות. הדבר הבא שאתם צריכים לדעת, אם אתם רוצים להתחיל להשקיע בשנת 2023, והתחום של הטווח הארוך מעניין אתכם, זה שאתם צריכים פלטפורמה שבעצם תאפשר לכם לסחור. אני ממש ממליץ להתרחק מכל הפלטפורמות האלה שמעודדות מסחר במינוף, שאומרות בוא תתחיל מ-100 דולר. כל הפלטפורמות האלה בדרך כלל פחות לגיטימיות. תלכו לבית השקעות רציני, עם ניסיון, עם ותק, עם שם. לא משהו שיכול להיעלם מחר בבוקר. יש לנו כמה אופציות בארץ. אם מעניין אתכם איפה אני משקיע באופן אישי, אז זה באקסלנס. אני כבר שם כמה שנים טובות, העמלות לפי דעתי מצוינות, וכל ההתעסקות עם מס הכנסה, שזה בעיניי אחד הדברים החשובים ביותר, כל זה קורה באופן אוטומטי, ככה שזה לא מצריך ממני עוד כאב ראש. יש גם אפשרות למעקב מאוד מתקדם אחרי התיק, וגם להפקת דוחות, שזה, אתם תבינו את זה בהמשך, במיוחד אם אתם מנהלים הרבה כסף, במיוחד אם אתם עצמאים, זה מאוד חשוב, וגם נותן את המעקב בצורה מאוד מקצועית. אז אקסלנט, זה הפלטפורמה שבה אני משתמש. אם בא לכם, יש לכם לינק להרשמה למטה בתיאור. זהו חברים, הערוץ הזה בגדול מוקדש לתחום של השקעות ערך, השקעות לטווח ארוך, אז התפרסמו כאן עוד הרבה מאוד סרטונים לאורך השנה, אני ממליץ לכם באמת לעקוב, ואם אתם יכולים לשתף את הסרטון הזה עם עוד אנשים שגם הם ייכנסו, יכול להיות שזה מתאים להם, והם עוד לא מכירים את הערוץ, או שהם עוד לא שמעו על השיטה הזאת, לא שמעו על הדרך הזאת, אז אני מאוד מאוד אשמח להציג להם אותה. מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, אנחנו ניפגש פה בהמשך השנה המון המון פעמים, אני מתכוון לקחת את היוטיוב ברצינות, הרבה יותר גדולה ממה שקרה בשלוש שנים האחרונות, לא שהיה שם משהו רע, אבל בשנה הזאת יש לי עוד יותר מוטיבציה, 2023 הולכת להיות השנה שלנו, אז אני מאחל לכם שנה אזרחית טובה, תודה רבה שאתם תומכים בערוץ, תודה רבה שאתם צופים, אנחנו ניפגש בקרוב בסרטונים הבאים, אוהב אתכם המון, להתראות.